מוש, יאללה שלך, איפה אתה מוש? למה אתה לא עונה בקשר? צוקר, כמה יצא עד עכשיו? 0-0, אבל האיטלקים לוקחים בטוח. תגיד, אתה בטוח שאתה לא רוצה לקפוץ לתחנה לכמה דקות? לא, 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 לא עכשיו. רחל, תני לי את לאה. מוש, אמרתי לך כבר, היא לא רוצה לדבר איתך. נו די, תפסיק להתקשר כל הזמן. תגידי לה שזה רק שנייה אחת, נו. עזוב, זה לא יעזור. תן לה כמה ימים עד שהכל יירגע, טוב? קודם כל. אני בינתיים מנסה לאתר את הכוננים של משרד הרווחה. ומה אחר כך? אחר כך, אחר כך נראה מה עוד. הגעתם לרחל כהן, השאיר הודעה אחרי הביפ. לאה, אני יודע שאת שומעת אותי, את לא חייבת לענות עכשיו. ביי. Thank you.